הפנים. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת חוקת שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת רבי אברהם בן אסתר, ולהבדיל לרפואת הרב רפאל שלמה בן שמחה ורבי ישי בן מרים, לרפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת חוקת שנת תשפ"ג עוסקת את הפרשה בתחילתה בדיני פרה אדומה. אומרת התורה בתחילת הפרשה, נקרא את הפסוקים הראשונים בפרשה: וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ושחט אותה לפניו. כפי שידוע, פרשת חוקת, פרשת פרה אדומה, נאמרה לעם ישראל מזמן, נאמרה לעם ישראל עוד במרה. כאשר עם ישראל היה במרה, אומרת התורה בפרשת בשלח, נקרא את הפסוקים בפנים: עם ישראל ויבואו מרתה, ולא יכלו לשתות מים ממרה כמרים הם, על כן קש קרא שמה מרה. וילונו העם על משה לאמור, מה נשתה? ויצק אל השם, ויראו השם עץ וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו. במקום הזה שנקרא מרה, ניתנו לעם ישראל ארבע מצוות, כך מביא רש"י, לא כאן, אלא בפרשת משפטים, בפרק כ"ד, פסוק ג', כותב שם רש"י: שם שם לו חוק ומשפט, נתן להם הקדוש ברוך הוא ארבע מצוות: שבת, כיבוד אב ואם, פרה אדומה ודינים. ארבע מצוות שהקדוש ברוך הוא נתן להם, והמקום ששם ניתנו המצוות היה מרה. ולכן כאשר התורה כותבת בפרשת ואתחנן, כאשר ציווך השם אלוקיך, שואלים חז"ל: והיכן ציווך? אומרים חז"ל: במרה, שם הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על כיבוד אב ואם. אומרת המה: כאשר ציווך השם אלוקיך, היכן ציווך? שואלים חז"ל: חז"ל במרה, שם במרה הקדוש ברוך הוא נתן להם את ארבע המצוות האלה. כל אחד שואל את עצמו שאלה, והשאלה היא מתבקשת. פרשת חוקת, זה התורה מדברת על 40 שנה שעם ישראל נמצאים במדבר, והתורה בסך הכל סוקרת את מה היה ב-40 שנה במדבר. זה פרשת, זה חומש במדבר שאנחנו קוראים עכשיו, החל מהשנה השנייה שעם ישראל יצא ממצרים ועד סוף שנת ה-40, כאשר משה רבינו מעביר את ההנהגה ליהושע בן נון, כמו שנקרא בעזרת השם בפרשיות הבאות, פרשת פנחס, פרשת מטות מסי, הפרשיות שנמצאות בסוף. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו: מה לפרשת פרה אדומה ולפרשת חוקת? מה זה עושה בפרשת חוקת? מה השאלה? הפרשה הזאת התחלה להיכנס לתור חומש תורת כהנים, החומש השלישי, שהתורה מדברת על קורבנות ועל טהרה של מצורע ועל טהרה מהסוג הזה וטהרה מהסוג הזה. שם התורה צריכה לעסוק בהרחבה על טומאת מת וכיצד נתארים מטומאת מת. זה המקום ששם התורה הייתה צריכה לעסוק בזה. למה התורה מתעסקת בדיני פרה אדומה בחומש שעוסק בענייני עם ישראל במדבר? מה זה קשור לכאורת? חומש תורת כהנים הוא החומש הראוי לעסוק בו בדיני פרה אדומה, ושם זה היה צריך להיות ביחד עם כל דיני הטומאה והטהרה. זו השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו. שאלה נוספת: אם בכל אופן החליטו שפרשת פרה אדומה לא תהיה בחומש ויקרא מסיבה כזו או אחרת, אולי היה מן הראוי לשים את פרשת פרה אדומה בתוך פרשת כי תישא. וזאת למה? בגלל שרש"י הקדוש בסוף פרשת פרה אדומה, בפרשה שלנו, מעתיק את דברי רבי משה הדרשן לגבי כמה וכמה פרטים שיש לנו בענייני פרה אדומה. כותב רש"י בהרחבה גדולה:
ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אומר רש"י, ויקחו אליך משלהם. כשם שהם פרקו נדמי הזהב לעגל משלהם, כך, אומר רש"י, יביאו, כך יביאו זו לכפרה משלהם, ויקחו אליך, הם צריכים להביא משלהם, כמו שאת העגל הם לקחו משלהם, אותו דבר גם את הפרה אדומה. אומר רש"י, פרה אדומה, למה? משל לבן שפחה, שטינף פלטין של מלך, הבן של השפחה לכלך את הארמון של המלך, אמרו, תבוא אמו ותקנח הצועה, תבוא האמא שלו ותקנח את מה שהבן שלה עשה, כך תבוא פרה אדומה ותכפר על העגל. היות ופרה אדומה היא האמא, היא תבוא ותכפר על העגל. אדומה, אומר רש"י, על שם אם יעדים וקתולה, שהחטא קרוי אדום. תמימה, על שם ישראל, שהיו תמימים ונעשו בעלי מומים. עם ישראל היו תמימים ונעשו בעלי מומים. על ידי העשייה של העגל נעשו בעלי מומים. תבוא זו ותכפר עליהם, תבוא פרה אדומה תמימה, תכפר עליהם, ועל ידי זה שיתכפר עליהם יחזרו לתמותם. עם ישראל יחזור לתמימות שלו. לא עלה עליה עול, כשם שפרקו מעליהם עול שמיים, אז ככה כאן לא עלה עליה עול. אל אלעזר הכהן, כשם שניקלו על הארון, שהוא כהן לעשות העגל, ולפי שאהרון עשה את העגל, לא נעשה עבודה זו על ידו. למה? מפני שאין קטגור, נעשה סנגור. מביא כאן רש"י את רבי משה הדרשן. ושרף את הפרה, למה צריכים לשרוף אותה? כשם שנשרף העגל, אומר רש"י. ולמה מביאים עץ ארץ ואזוב ושנית תולעת? אומר רש"י, שלושה מינים הללו כנגד 3,000 איש שנפלו בעגל. בחטא העגל מתו כ-3,000 איש, ולכן מביאים כאן שלושה מינים כנגדם. וארז, אומר רש"י, הוא הגבוה מכל האילנות, ואזוב הוא הנמוך מכולם, סימן שהגבוה שהתגאה וחטא ישפיל עצמו כאזוב וכתולעת ויכפר לו. עד כאן הדברים שכותב רש"י. בהמשך רש"י מדבר על העניין שכולם נטמאים, כל העוסק בפרה וכולי. יוצא שפרה אדומה, על פי דברי רבי משה הדרשן, באה לכפר על חטא העגל, תבוא האם ותקנח צועת בנה, כמו שרש"י אומר. אם ככה, היה מן הראוי שהפרשה הזאת של פרה אדומה, היכן תיאמר? היא צריכה להיאמר בפרשת כי תישא, שם התורה מדברת על חטא העגל. אחרי שהתורה מדברת על חטא העגל, התורה מדברת איך ניתרים מטומאת חטא העגל. עד מה? תבוא האם ותקנח צועת בנה. זה המקום ששם התורה הייתה צריכה להתעסק, זאת חוקת התורה. אדם כי ימות ואוהל וכולי, אלה פשוטם של דברים. ואם לא כאן, אז לפחות תשים את זה בפרשת שמיני. למה פרשת שמיני? כי פרשת שמיני כידוע לכולם, שם הקדוש ברוך הוא, כך הקורא כותבת, שהקדוש ברוך הוא ציווה למשה רבינו על הקרבנות שיקריבו ביום הראשון לחנוכת המשכן. ויהי ביום השמיני, השמיני למה זה? השמיני למילואים. הוא ראש חודש ניסן, אומר רש"י. ראש חודש ניסן היה קורבנות שהתחיל אהרון ובניו להקריב. ביום ב' בחודש ניסן נעשתה הפרה האדומה הראשונה בהיסטוריה. והיות ונעשתה הפרה האדומה ביום ב' בחודש ניסן, אחרי פרשת שמיני, אחרי שאתה כותב את הדינים של היום הראשון, אז צריך להיכנס פרשת פרה אדומה, שנעשתה ביום ב' בניסן, שם מקומה. מה כאן באמצע החומש, מסעות במדבר, אתה מכניס לי דיני פרה אדומה. וכידוע לכולם, מה שנאמר ברמב״ם, בהלכות פרה אדומה, מה שנאמר במשניות, משניות פרה. כותב הרמב״ם בפרק ג' מהלכות פרה אדומה, כותב הרמב״ם, 9 פרות אדומות נעשו מי שנסתוו עליהם. עד היום עשו 9 פרות אדומות, ועד 9 זה עד סוף תקופת בית שני. לאחר מכן אין לנו יותר אפר פרה אדומה, ועשירית, כותב הרמב״ם, יעשה לנו בעזרת השם בקרוב בימינו מלך המשיח. כך כותב הרמב״ם בפרק ג' מהלכות פרה אדומה. במשניות פרה, פרק ג' משנה ה', מונים חז"ל מי עשה את הפרה האדומה הראשונה? משה רבינו. תראו, הפרה האדומה שעשה משה רבינו, וזה הוא עשה אותה ביום ב' בחודש ניסן, הפרה האדומה הזאת החזיקה עד בית שני. עד בית שני הספיק אפר הפרה האדומה, עד סוף בית שני, כל כך אנשים נזהרו שלא להיטמא. מרגע שהגיע עזרא הסופר, בתקופת בית שני, היה לנו 8 פרות אדומות. מי עשה את השמונה? אם 5 עשה עזרא או 7 עשה עזרא? יש כמה דקמה דעות, מה שכתוב שמה. מי עשה אותם? אומרת המשנה, עשה אותה שמעון הצדיק, יוחנן כהן גדול, כתוב אלי עיני בן הקוף, חנמל המצרי וישמעאל בן פאבי.
כל אחד מהם עשה אחד. אז למילא היה לנו 8 פרות אדומות, מבית שני עד הסוף של בית שני. תראו לעצמכם כמה טומאה הייתה, כמה אנשים נטמאו בתקופת הבית השני. בית הראשון, ממשכן ועד שעשו את הבית השני, יש לך תקופה של, תעשה חשבון כמה יש לך, 480 שנה עד שבנו את הבית הראשון, ואחרי זה יש לך 480 שנה, הוא עמד 410 שנים, ויש לך 1,000 שנים, הספיקה הפרה האדומה של משה רבינו. וכאן יש לך כמה, כל כך מעט שנים, שיש לך בית שני, והיו צריכים לעשות 8 פרות אדומות. ללמד אותך כמה היו זהירים בבית הראשון, כמה היו זהירים שלא להתאמה בתאומת מת, ולכן האפר פרה אדומה הספיק לתקופה ארוכה מאוד. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו בסייעתא דשמיא. למדנו מדברי רש"י הקדוש, שמביא בפרשת בשלח ומביא בפרשת משפטים, שבמקום הזה שנקרא מרה, שם ניתנו לנו מצוות פרה אדומה, כיבוד אב ואם, דינים ושבת. אלה ארבעת המצוות שניתנו לנו שם בסייעתא דשמיא. וכל אחד שואל את עצמו, מה הסיפור שהקדוש ברוך הוא נתן לנו שם במרה את פרשת פרה אדומה? אולי אני אעצים את השאלה מכיוון אחר. לאחר שעם ישראל עוזב את המקום שנקרא מרה, ומקבלים שם את המצוות, אומרת התורה, ויבואו אלימה. התורה בכלל לא כותבת וייסו ממרה ויבואו אלימה. מה כתוב ויבואו אלימה? אומרים חז"ל, מכאן שאתה לא מוצא חנייה באמצע. מיד אחרי שעזבו מרה, ויבואו אלימה. זה כמו שאתה הולך מפה וחצי קילומטר יש לך. זה לא צריכים חנייה וחנו ויעצו. מיד כתוב ויבואו אלימה. ושם מה מצאו? 12 עינות מים ו-70 תמרים. ויחנו שם, כותב כאן רש"י במקום, 12 עינות מים כנגד י"ב שבטים ו-70 תמרים כנגד 70 זקנים. והרמב"ן כאן כותב שעוד מששת ימי בראשית הקדוש ברוך הוא הכין את 12 עינות מים ו-70 תמרים כדי שיגיעו לשם ויחנו שם ויהיה להם מים לשתות. נפלא ביותר. כל אחד שקורא את זה מיד שואל את עצמו שאלה, אז למה הם באו למרה? הגיעו למרה ויש מים מרים לשתות, הקדוש ברוך הוא ויראו השם עץ וישליך על המים וימתקו המים. אל תביא אותם למרה. אם אין מרחק בכלל בין מרה לבין אלימה, אז תגיד להם, רבותיי, הרי הענן הולך. איך הם הולכים? איפה שהולך הענן? הענן סחב אותם למרה, ואמר, בבקשה, כאן עושים תחנה. למה למרה? אם יש לך שם מים שהם מעיינות מים, ויש לך שם 70 תמרים, מג'הול כאלה גדולים במפורט יוסף, ויש לך כזה גבר טוב כמו תמרים, למה צריך לקחת אותנו למרה ולשתות מים מרים, ומשם ילכו לאלימה, אחרי שהם הסביעו את צחצחות נפשם על ידי שתיית מים מרים, שהם המתיקו אותם באמצעות עצים שונים ומשונים. מה מונח כאן? מה הסוד הטמון כאן בהליכה הזאת? זה ודאי דבר שכל אחד ואחד רוצה להבין. אני אומר דבר ראשון, מה שכתוב בספר שנקרא בשם רקנתי. הרקנתי בפרשת בשלח שואל, למה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למרה? הרי כל אחד מבין שיכולנו ללכת ישר למקום שנקרא אלימה, ואם היינו שם באלימה, אז לא היינו שום בעיה להמתיק אותו, שהיו צריכים לקחת ערבה, היו צריכים לקחת זית, לדעה אחת לקחו הרדוף בכלל, הרדוף זה בכלל עץ רעיל, כך מביא גם התרגום במקום, שהשתמשו בעץ הרדוף. בשביל מה צריך את זה? אפשר היה ללכת ישר לאלימה, ושם 12 עינות מים ו-70 תמרים, למה צריך את התחנה הזאת? מביא הרי קנאתי זוהר, רבותיי, זוהר פילי פלאות. בצאת ישראל ממצרים בית יעקב מעם לועז. מה זה עם לועז? מה זה המילה הזאת עם לועז? אומרים חז"ל, עם לועז זה עם שהוציא על עם ישראל לעז. זה מה שנקרא עם לועז. הוציאו עלינו לעז. איזה לעז הוציאו עלינו? המצרים, יימח שמם וזכרם, הלכו והוציאו על עם ישראל לעז נורא. ואמרו להם, בשעה שאתם עבדתם עבודת פרך, איפה שעבדתם, בינתיים אנחנו פגענו בנשותיכם. ואם פגענו בנשותיכם, אז אין בעיה בילדים, הילדים יהודים. אבל עם כל זה, הם נתנו לעם ישראל איזה שהם מחשבות נוראות, שהסתובבו להם בראש, שמה? שבניכם אינם שלכם בכלל. זאת הייתה הטענה. אמנם בפרשת פנחס, הקדוש ברוך הוא תיקן את זה על המקום. מה הוא עשה? הוא מיד חתם את השם שלהם. לחנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלואי, שם ה' בתחילתו וי' בסופו, כדי לומר, הנה אני חותם את השם שלי, והחתימה של השם שלי אני מעיד, עדות לישראל. יש כאן עדות לעם ישראל שהם כולם טהורים וזכים, ואין לאף אחד שום פגם ושום דבר בנושא שנקרא בשם עריות. עם ישראל, ברוך השם, הגיע שלם.
זה מה שאנחנו מעידים, גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום, אף אחד מעם ישראל לא חטא, חוץ משלומית בדברי, שהייתה ידועה שבא המצרי ולקח אותה, אשתו של דתן, כידוע לכולם. טוב, נפלא ביותר. אם ככה יוצא, שהמצרים הכניסו בראש לאנשים כל מיני מחשבות זרות. מה עשה הקדוש ברוך הוא, כותב הזוהר, הביא אותם למקום שנקרא מרה. והיות בו הביא אותם למקום שנקרא מרה, אומר הזוהר הקדוש, הוא ציווה על משה רבנו לכתוב את פרשת סוטה, לכתוב אותה על העץ, ומשה רבנו כתב את פרשת סוטה על העץ, ומה הוא עשה? נמחקה פרשת סוטה על המים. ברגע שנמחקה פרשת סוטה על המים, הורה הקדוש ברוך הוא לכולם לשתות מהמים האלה. ואחרי שכולם שתו מן המים האלה, ואף אחד לא היה לו צוותה בטנה ונפלה ירחה, ידעו שכולם קדושים וטהורים. אין לאף אחד שום בעיה. ובזה נחת טעתם של עם ישראל. אומר הזוהר, כך מביא הרקנתי, לכן יכלו ללכת לאלימה. הקדוש ברוך הוא יכל לקחת אותם אלימה. למה הוא הביא אותם למראה? כי במראה מים היו מרים. ונאמר בפרשת סוטה, הוא בא מים המרים האלה בבעיה, וצוותה בטנה ונפלה ירחה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אביא אותם במראה, ישתו כולם מהמים המרים, ישתו המים המרים, ועל ידי זה כל אחד ייבדק. ואם ייבדק, תוסר אותם דברים נוראים שהעלילו על עם ישראל. כך כותב הרקנתי בשם הזוהר. האמת היא שמי שמסתכל כאן בתרגום יונתן בן עוזיאל בפרשת בשלח, הוא כותב, וצליק אדם השם, ואח ולי השם אילן מריר דארדופני, והראה לו עץ הזה שנקרא ארדוף, וכתב הלא ישמע רבה ויקירה. הוא כתב על זה את השם המפורש, וטלק לגוי מיה. הוא זרק את זה בתוך מים. מה זה בכתב הלא ישמע רבה ויקירה? מה פירוש הדבר? הוא כתב על זה את השם המפורש. איזה שם המפורש? על פי הזוהר, מובן, מה פתאום לכתוב על זה את השם המפורש? הוא כתב על זה פרשת סוטה, ופרשת סוטה נמחקה על המים, כדי להסיר את הלא הזה, זה שהיה להם כל הזמן מונח בראש. עד כאן הדברים שכתובים ברקנתי בשם הזוהר הקדוש. אנחנו רוצים ללכת בדרך הנגלה, ונראה בעזרת השם דברים נפלאים ביותר. למה הקדוש ברוך הוא לקח אותנו דווקא למראה? מה הסוד הטמון במקום שנקרא מראה? כדי להבין את הדברים, בואו ניכנס בסייעתא דשמיא. לנושא מעניין מאוד. הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל ארבע מצוות. למי ששם לב, יש לנו שבת, יש לנו כיבוד אב ואם ופרה אדומה. אני כרגע מתעלם מהדינים בכוונה, כי דינים יש גם בשבע מצוות בני נוח. אנחנו מצווים בשבע מצוות בני נוח, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. גם גויים מצווים לדון. אם אני לוקח מצוות שלא שייכות לבני נוח, יש לנו שלוש. מה הם שלושת המצוות שלא שייכות לבני נוח? מה הם? יש לנו שבת, כיבוד אב ואם ופרה אדומה. אלה מצוות שלא שייכות לאומות העולם. מעבר לזה גם ניתנו לנו דינים. למה שלושת המצוות האלה? מה מונח בסוד הזה של שלושת המצוות האלה? כדי להבין את הדברים, אני רק רוצה לקחת נקודה אחת, סתם כיווה להעיר את זה, זה תמיד משמח לב ונפש. בספר של רבי מאיר שפירא מלובלין, הוא מתייחס דווקא לשבס ודינים וכיבודיו. הוא לא מתייחס לפרה אדומה. הוא אומר שפרה אדומה, יש איזה הסבר אחר. מה הוא אומר? למה ניתנו האלה המצוות 40 יום לפני מתן תורה? הרי למראה הגיעו אחרי 10 ימים מיציאת מצרים. הלכו 7 ימים עברו את ים סוף, אחרי 3 ימים הלכו במדבר ולא מצאו מים, ובאו מראה. 7 ועוד 3 זה 10. 10 זה 40 יום לפני קבלת התורה. אז זה 40 יום שיש לנו קודם. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין של מראה. אומר רבי מאיר שפירא מלובלין, הערה שמאוד מאוד יפה, ידוע לכולם מה שכתוב בחז"ל, מי שמדבר על זה בהרחבה גדולה הוא החידה, רבי דוד אזולאי, מאוד מעריך בזה. כתוב שמשה רבינו עלה למרום, ביקשו מלאכי השרת להשאיר את התורה בשמיים, תנה אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה. שואלים חז"ל, מה פתאום הם ביקשו להשאיר את התורה פה? מה מונח כאן? מה העניין להשאיר את התורה פה? למה ביקשו את הבקשה הזאת? מה אמר הקדוש ברוך הוא? אתה יודע למה ביקשו להשאיר את התורה פה? כדי שהמלאכים אמרו, יש לנו דינא דבר מצרא. מה זה דינא דבר מצרא? אדם שמוכר מגרש, נגיד זה המגרש שהוא מוכר, ומסביבו יש אחד שכל המגרשים שייכים לו, הוא מוכר מגרש, אם זה אדמה חקלאית, נגיד $10,000 לדונם, יש לו 10 דונם, $100,000. כולם מציעים אותו מחיר, $100,000, זה כולם מציעים. אף אחד לא מציע יותר. אז מי זכאי לרכוש את השדה הראשון? זה שהוא דינא דבר מצרא, זה שהוא בר מיצר לשדה. הוא זוכה. דרך אגב, זה גם הלכה בדירה. מי שיש לו דירה,
הוא עומד למכור את הדירה, צריך להודיע לכל השכנים, אם זה נמכר במחיר אחיד. אם אחד נותן יותר מהשכן, אין לי למכור לשכן. רק אם כולם נותנים את אותו מחיר, המחיר הוא מיליון שקל, אז הוא זוכה, באחד, מי שגר בשכנות, הוא זוכה. למה? ועשית ישר והטוב, מה אכפת לך? הוא לא משנה איפה הוא קונה את הדירה, זה יכול להרחיב אותה, ולעשות מזה דירה הרבה יותר גדולה, במחיר יותר קטן, אז יש לו מזה טובה טענה. זה נקרא דין הזה בר מצרה. באו מלאכי השרת וטענו טענה. מה הם טענו? נא, אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה. למה? כי אנחנו ברמת שר לתורה, מה צריך לתת את זה לישראל? יש לנו דין הזה בר מצרה. אף על פי שהטענה היא לא טענה, כי דין הזה בר מצרה נאמר במחר, לא במתנה. עם ישראל קיבל את התורה במתנה, כי לקח טוב נתתי לכם, קדוש ברוך הוא נתן לנו את זה, הוא לא מכר לנו את זה, הוא נתן לנו את זה. אז אין דין הזה בר מצרה, אבל מלאכי השרת טענו את הטענה הזאת. נא אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה. מאיזה דין תשאיר את התורה פה? תשאיר את התורה פה, מדין דין הזה בר מצרה. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, השולחן ערוך אומר, כשיש לך בר מצר ושותף, מי קודם? בר מצר. יש לך אחד שהוא יהיה בר מצר, אבל על המגרש שלך יש לך שותף של אחוז אחד. זה הכל אחוז, זה חי 99%, ויש לה אחוז, אתה מקבל 99,000 דולר, הוא מקבל 1,000 דולר. מי קודם? שותף. השותף קודם. כך נפסק בשולחן ערוך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא ידע שמלאכי השרת יטענו תנא אותך על השמיים, אז מה הוא עשה? נתן לעם ישראל 3 מצוות. איזה מצוות? שבת, דינים, כיבודיו. אומר למה? כי כל השומר ויחולו בערב שבת, אומרת הגמרא במסכת שבת, נעשה שותף של הקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. כל, אומרת הגמרא, כל דיין הדן דין אמת לאמיתה של תורה, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אז זה לנו דבר נוסף. מה הדבר השלישי? כיבוד אביים. כל אחד שמכבד את אביו ואת אמו, כאילו כיבד גם את הקדוש ברוך הוא. אז הם אלה שלוש מצוות של שותפות. אומר המהר"ם שפירא מלובלין, כאשר הגיעו המלאכים ואמרו, תנא אותך על השמיים, הוא שואל מאיזה דין? אמרו לו, דין הזה במצרה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, דין הזה במצרה לא שייך כאן. למה? יש לי שותפים על המגרש. מי השותפים שלך? עם ישראל, ממתן יהיו לך שותפים? הוא אומר, ממרן יהיו שותפים שלי. מה במראה שותפים? אמרתי להם שבת, כל האומר שבת נעשה עובר ויחולו, נעשה שותף. כל אדם דין אמת לאמיתה של תורה, נעשה שותף. וחוץ מזה, כיבוד אביהם, 3 שותפים באדם, וכיבילו כובדו אותי. כך כותב המהר"ם שפירא מלובלין, תירוץ מאוד מאוד יפה. אנחנו רוצים ללכת להסבר נפרד. רבותיי, בליל הסדר הבאנו את שאלת החכם, מה העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה? למדנו מכאן שהתורה מחולקת ל3 חלקים. מה הם 3 החלקים? עדויות, חוקים ומשפטים. מה העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה? מה זה עדויות? עדויות שמקיימים מצוות שבהם אנחנו מעידים. מקיימים שבת, מה אנחנו מעידים? כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, בהם השביעי שבת ויהי נפש. יושבים בסוכה, מה אנחנו מעידים? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים, אנחנו מעידים. אז ישנם מצוות שאנחנו מעידים, מזוזה אנחנו מעידים, תפילין אנחנו מעידים, אלה מצוות שאנחנו מעידים דברים על הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שמצוות של עדויות. יש מצוות שנקראות בשם משפטים. מה זה משפטים? משפטים כשראש דבר שהשכל האנושי מבין אותם. השכל האנושי מבין אותם. מה השכל האנושי מבין? השכל האנושי מבין שאסור לרצוח. השכל האנושי מבין שאסור לגנוב. השכל האנושי מבין שצריך לכבד הורים. זה דברים שהשכל האנושי מבין. השכל האנושי מבין שצריך מערכת משפט. אלמלא משפט, איש את רעהו חיים בלעו. הקדוש ברוך הוא ציווה את אומות העולם על דינים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שיהיה מצב שאנשים לא דנים. צריך להיות חוקי בנייה וחוקי תברואה. אדם צריך את כל מדינה שקמה, צריכים לדון. אין דבר כזה בלי לדון. ולכן כותב הספר אוזניים לתורה, השיר של יום שאנחנו שרים ביום שלישי, מהו השיר של יום? מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט. מה אומר הפסוק הזה? שהקדוש ברוך הוא נמצא עם הדיינים. אלוקים ניצב בעדת כל, בקרב אלוקים ישפוט. הקדוש ברוך הוא נמצא עם את הדיינים. שואל הספר אוזניים לתורה, למה זה ביום שלישי? מה זה קשור ביום שלישי? מה קרה? הרי כל שיר של יום קשור לבריאת העולם. ביום שני, נצח מבני קורח, הקדוש ברוך הוא הבדיל בין מים עליונים למים תחתונים, חלק את העולם, הפריד את העולם, בני קורח מחלוקת, כל הדברים האלה קשורים. אז כל דבר קשור ליום שלו, כמו שאומרת הגמרא בראש השונה. יש הסבר כל אחד ואחד מהימים למה הוא קשור בבריאת העולם. מה קרה ביום שלישי?
ביום שלישי הקדוש ברוך הוא אמר, יקבעו המים אל מקום אחד, ותראה היבשה, ואז מה? ואז צמחו הצמחים. אם ככה, אומר הספר אוזניים לתורה, כל זמן שהיה מים בעולם, אי אפשר לדון. למה אי אפשר לדון? כי במים אין דינים, במים לא פועל דינים, במים אין מערכת משפט, במים אחד אוכל את השני, גדול אוכל את הקטן, ואין שום דינים, אף אחד לא, אין שם שליטה, אין שם מלך, אין שם שום דבר. כל אחד עושה מה בא לו, זה במים. באותו רגע שכל אחד עושה מה הוא רוצה, אז אין מערכת דינים. אמר הקדוש ברוך הוא, יקבעו המים במקום אחד, אם כל המים נאספו במקום אחד, אז מה קרה? ותיראה היבשה. אם תיראה היבשה, עכשיו אפשר להושיב דינים, עכשיו יש דיינים. לכן, מזמור לאסף, אלוקים ניצב בעדת כן, בקרב אלוקים ישפוט. מה קרה עכשיו? כי ביום שלישי, הקדוש ברוך הוא אמר, יקבעו המים אל מקום אחד ותיראה היבשה. ברגע שנראה את היבשה, ממילא מובן טוב מאוד, שראית היבשה עכשיו, אתה יכול להקים מערכת משפט. הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם הזה יהיה בו דינים. אלמלא כך, אומרת המשנה באבות, אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו, חיים לאו. אין דבר כזה שאלה, גם אם יש מערכת משפט, איש את רעהו חיים לאו. כי אלה מהמשפט, אלה שתומכים במערכת המשפט, אוכלים את השני. בסדר גמור. אבל אם כל זה צריך שיהיה סדר, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, גם אצל אומות העולם שהדבר הזה יהיה מסודר. אם ככה, נתן הקדוש ברוך הוא דוגמיות, הקדמות לקבלת התורה. היות והתורה מחולקת לשלושה חלקים, עדויות, חוקים ומשפטים, נתן הקדוש ברוך הוא דוגמית מכל אחד. מה הדוגמיות שהוא נתן? נתן דוגמה של שבת, שהוא סמל למה? לעדויות. נתן דוגמה של כיבוד אב ואם ודינים, הוא סמל למשפטים. נתן דוגמה אחת של חוקים, זה פרה אדומה. אז הקדוש ברוך הוא כהקדמה לקבלת התורה, כקדימון לקבלת התורה, נתן לנו שלוש מצוות, ארבע מצוות, שכל אחת מייצגת סקטור. השבת מייצגת את הסקטור של עדויות, השבת, הדינים וכיבוד אב ואם מייצגת מערכת המשפטים, ופרה אדומה מייצגת את העניין של החוקה. טוב, עד כאן הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים עכשיו להיכנס לתוך הסוגיה הזאת. כדי להבין את הדברים, הייתי רוצה לעמוד על דבר נפרד. הקדוש ברוך הוא, כשהוא הולך לתת לנו מערכת של חוקים, בני אדם באופן עקרוני מתנגדים לדבר שהם לא מבינים. לא מבין. אם אתה מסביר למישהו דבר, הוא אומר, אתה צודק, אז הוא מוכן להבין, הוא מוכן לקבל. כשהוא מוכן לקבל, אתה יכול להתקדם איתו. ישנה בעיה כשבן אדם לא מבין. אתה אומר לו ככה, אומר, למה שאני אעשה את זה? הוא אומר, ככה בגלל שאני אמרתי. כשאתה אומר את זה לבן אדם, באופן עקרוני אתה יוצר ריאקציה, אתה יוצר התנגדות. אם אתה מסביר לו, יש סיכוי טוב שהוא יקבל את זה. לא בטוח שהוא יהפך, לפעמים נמצאים במערכת של בעלי תשובה. אתה נמצא בסמינריון של בעלי תשובה. אתה משכנע אותה, יש אנשים שיגידו לך, שמע, השתכנעתי, אני משתכנע שיש אלוקים. נו, מה אתה עושה עם זה? קשה לי. אני יודע שזה אמת, הגעתי להקראה שזה אמת, להגיד לך היום שאני יכול לעשות שינוי? לא, לא יכול להגיד לך שאני יכול לעשות שינוי. אנשים מועטים שבאו לידי הכרה שזה ככה, ועשו מהפך. הנה עכשיו מלא שנה לרב הגאון, הצדיק, הרב אורי זוהר, זכר צדיק לברכה. כשהוא הלך ללמוד אצל הרב זילברמן, אז הוא אמר, אם תוכיח לי שיש אלוקים, אני חוזר בתשובה. אמר לו הרב זילברמן, יש הרבה אנשים שהוכיחו להם, ואמרו, אתה צודק, אבל זה קשה לי, והלכו הביתה. השאלה אם אתה באמת הולך על זה. אמר, אני הולך על זה. הוא הולך על זה, הוכיח לו, תראו מה הפך להיות ממנו. בן אדם שהיה בקי בתורה, בן אדם שהיה סמל לחוזרים בתשובה, זה פירוש דבר, אדם שאתה מוכיח לו, ושמת לו את התורה והמצוות על השולחן, הפך מיד את תורו, ונהיה אחד מגדולי בעלי התשובה, שהיה בדור האחרון בעם ישראל. לא פחות מרב לזר בן דורדאיה, ששם את ראשו בן ברכיו. הצורה אשריך רב לזר בן דורדאיה, כמו שהגמרא מביאה. למדנו מכאן שאדם שמקבל החלטה, אתה מסביר לו, מקבל את זה, ואם אדם אחראי, הוא חוזר בתשובה. כל מי שנמצא בסמינריונים של בעלי תשובה רואה את התהליך הזה. אדם שבא עם נכונות להשתפר, מקבל את זה, הכל בסדר גמור. כשאתה מביא לבן אדם חוק, והחוק הוא לא מובן, לא מובן, חוקים לא מובנים. כשאתה מביא לבן אדם חוק, מה התוצאה של זה? התוצאה של חוק יוצר התנגדות. התנגדות. מה יוצר התנגדות? במה התנגדות? הוא אומר, תשמע, לא מבין, אז למה שאני אעשה? הקדוש ברוך הוא ידע שכולנו נקיים כיבוד אב ואם. למה נקיים כיבוד אב ואם? כי החינוך מסביר שמצוות כיבוד אב ואם, מהי? הכרת הטוב.
אבא שלי גידל אותי, אמא שלי גידלה אותי, אז באופן אוטומטי אני נותן להם מה שהם צריכים בחזרה. הם צריכים, פעם שאני הייתי צריך אותם, הם נתנו לי, עכשיו הם צריכים אותי, אני נותן להם. אומות העולם, כידוע לכולם, מהווים סמלים לנושא של כיבודיו. מהווים סמל לכיבודיו. למה מהווים סמל לכיבודיו? כיוון שהם רוצים להקליט את הקדוש ברוך הוא על ידי זה. כשאתה רוצה לקח דוגמה של כיבוד אב ואם, אתה לא מבין לך אצל רבי טרפון. שמה עשה רבי טרפון? ישכב על הרצפה כדי שאמא שלו תדרוך לו על הרגליים. אלא מה? לך אצל דמה בנתינה באשקלון. שם זה הדוגמה, דמה בנתינה באשקלון. אין לנו דוגמה אחרת? אי אפשר להביא את רבי טרפון? למה מביאים את הדוגמה הזאת? טוב, אתה רואה שמבין לנו דוגמה מאומות העולם שמהווים סמל. למה דווקא הביאו אותו? בעזרת השם, בעוד 10 ימים יצא ספר חדש, נעימות יאמרו, על ימי בין המצרים, יש שם מאמר שלם, למה חורבן בית המקדש שהיה בחודש אב, ומה הוא קשור לכיבוד אב. אז זה תמצאו שם, תקראו את זה, ובעזרת השם יהיה לכם כמה הסברים. אבל אז אתה רואה שבמדבר, עם אותו בגד שיצאת ממצרים, אותו בגד הלכת 40 שנה במדבר. אותו כובע שיצאת ממצרים, אותו כובע יצאת נכנסת לארץ ישראל. אותו דבר, לא היה שום שינוי. רק שיצאת ממצרים זה הכובע פומפון, אחרי זה נהיה שטריימל, אבל שום דבר לא השתנה. אותו כובע המשכת במשך 40 שנה. אז אבא שלך לא נתן לך אוכל, כי המן ירד ליד הדלת. ואבא שלך לא נתן לך דירה, כי כל אחד שהתחתן קיבל אוהל. אז עם זה הוא לא נתן לך. ולא נתן לך גם שירותי כביסה, כי היית שם את החליפה בחוץ, הגיע ענן וקיבס לך אותם. אז מה אבא שלך נתן לך? רק את השם שלך, זה הדבר היחידי שהוא נתן לך. שום דבר הוא לא נתן. הסתוות ממרה, במרה הקדוש ברוך הוא נתן לך הכל, לא אבא שלך, הקדוש ברוך הוא נתן לך הכל. ואם כל זה שאבא שלך לא נתן לך הכל, אומרת התורה, כבד את אביך ואת אמך, אתה צריך לכבד את ההורים שלך, למרות שלא כאשר צריך, השם אלוקיך במורו. פירוש דבר שאנחנו לא מקיימים את המצווה של כיבוד אב. למה? כי אבא שלי נתן לי. אני מקיים את המצווה כי הקדוש ברוך הוא אמר לי. אומות העולם מקיימים מה? מקיימים מצווה של כיבוד אב. דמה בנתינה באשקלון. יופי, דמה בנתינה. למה הוא מכבד הורים? למה? כי הוא השכל שלו אומר, אם אני אכבד את אבא שלי, אז מה תהיה התוצאה? אז הילדים גם יכבדו אותי. אז מה יש לו? יש לו מחשבה איזה תועלת הוא מפיק מזה. איזה תועלת? אומר החידושי הערים דבר נפלא. באותו רגע שדמה בנתינה לא יראה את אבא שלו, איזה רעש היה בשמיים. ראית מה זה? הגוי הזה. זה דמה בנתינה לא מאיר את אבא שלו גם על רווח של 10 מיליון דולר. כי האבן הזאת שנקראת יושפה שווה 20 מיליון דולר, 50% זה רווח שלו. נו, אז הוא מרוויח 10 מיליון דולר ולא יראה את אבא שלו. מה שילם לו הקדוש ברוך הוא, אומר את הגמרא? מה הוא שילם לו? פרה אדומה. למה הוא שילם לו פרה אדומה? למה הוא שילם לו פרה אדומה? פרה אדומה הוא שילם לו בגלל מה? כי הגויים מקיימים מצוות שהם מבינים אותם. אנחנו לא מקיימים מצוות בגלל שאנחנו מבינים. אנחנו מקיימים את המצוות בגלל מה? בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. אנחנו מקיימים את המצוות, גם השכליות, גם המשפטיות, כמו כיבוד אב ואם, לא בגלל שאנחנו מקיימים כי קיבלנו. אנחנו מקיימים כי הקדוש ברוך הוא ציווה. וברגע שהקדוש ברוך הוא ציווה, כך אנחנו עושים. זה בדיוק התכלית. אם ככה, בסייעתא דשמיא, גם מצוות שנקראים בשם משפטים, שההיגיון האנושי מבין אותם, גם את זה אנחנו מקיימים כחוק, ולא מקיימים אותו כדבר שכלי. ולכן התורה כולה כחוקים, גם דבר שאנחנו לא מבינים. כל אחד יודע שכשהקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה אצל אומות העולם, ושאל אותם אם רוצים לקבל את התורה, שואל אותם, מה כתיבה? אמר לא תרצח. אמר, לא רוצה לקבל את התורה. למה אתה לא רוצה לקבל את התורה? אומר, כתוב לא תרצח. הוא אומר, זה הענף שלי. מה זאת אומרת? שבע מצוות די נוח, יש לך איסור רציחה. מה זה לא רוצה לקבל? הוא יודע שמה שמבחינתו איסור רציחה, מה זה? לקיחת אקדח ויריעה במישהו. זה לא תרצח. אצל התורה יש לא תרצח אדם שקירב מיטתו של גוסס. מעצים עיניו של גוסס חייב מיטה. מלבין פני חברו ברבים שופך דמים. התורה, לא תרצח של התורה, הוא לא נקודתי על רצח. הוא דבר מורחב להרבה הרבה ענפים. זה מה שיש לנו כאן בענף הזה שנקרא לא תרצח. רבותיי, אצלנו בתורה, גם מצוות משפטיות וגם מצוות שכליות שכולנו מבינים, אנחנו לא מקיימים אותם כי השכל אומר. אנחנו מקיימים אותם כי התורה אומרת. אנחנו מבינים כאשר התורה כותבת לא תגנוב, אנשים חושבים שלא תגנוב זה רק לא להכניס את היד לכיס של השני. מבחינת התורה, גם לקחת מאדם עני לגנוב בנו משהו כדי לתת לו אחר כך כפל, גם זה אסור. אפילו אדם רוצה להעשיר את העני. העני לא מוכן לקבל כסף. לא מוכן לקבל כסף. מה לעשות? הוא אומר, אני אמות, אני מהציבור לא לוקח כסף.
בא מלמד בחדר ובא למנהל, אומר, תשמע, הילדים של זה וזה באים לי אוכל, הם חפשים בפחים ולוקחים אוכל, לוקחים את הקשה של הלחם שאחרים זורקים. שמע, תטפל במשפחה, זאת אומרת, אנחנו יודעים מה לעשות, האבא לא מוכן לקחת כסף, מה תעשה? אומר, פשוט מאוד, ניכנס פנימה, יש לו בבית גביע שהוא קיבל ירושה מהבבא סאלי, וזה שווה $5,000, ניכנס בפנים, ניקח את הגביע, נשאיר שם תעודת זהות בלי כוונה, הוא יגיש תלונה במשטרה, יתפסו אותי, מה הדין של אחד גונב ונמצא בידו, מה עושים איתו? כפל, אז אני נותן לו עכשיו $10,000, מעביר לו בחשבון ונכנס כדין. הוא לא קיבל צדקה, הוא קיבל רשמי, בצו בית משפט, בצו בית הדין, הכל בסדר גמור. מותר לעשות את זה? אסור לעשות את זה, למה לא? אתה רוצה להשאיר את העני, אל תעשה לקדוש ברוך הוא תוכניות חיסכון. אמר לך, לא תגנוב, לא תגנוב. תחשוב משהו אחר, אין דבר כזה לגנוב כדי לתת לעני לאכול. זה גם דבר שאם היית שואל אותי, תגיד, מותר? הייתי אומר לך, למה לא? אם אתה הולך להשאיר אותו, למה לא? זה עזרה הכי טובה שיש, זה עזרה, אומרת התורה, אל תעשה לי חשבונות, תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך. איך הקדוש ברוך הוא הנחיל לנו את הרעיון הזה, שנדע לקיים מצוות? ומרן נתן לנו לשתות מים מרים. מה מים המרים? אחד אומר ערבה, אחד אומר זית, אחד אומר ארדופני. בשלמה ערבה וזית זה מר. מר. לקחת מר, להמתיק במר, לא יודע, אבל לפחות לא רעל. לוקחים מר, ממתיקים במר. נראה מוזר, אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. אם הקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו עושים אחריו. רבותיי, ארדופני זה רעל. ארדופי הנחל זה רעל. הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה, קח את הארדופני, שים בתוך המים והם תקעו המים. שם שם לו חוק. שם התחיל מערכת החוקים, שם ניתן פרק אדומה כדוגמה. למה? כי בני אדם הבינו שהשכל שלהם הוא לא השכל של הקדוש ברוך הוא. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא לא דרככם דרכיי. לא מה שאתה חושב. אצלך, אם אתה לוקח ארדופי הנחל ושם אותו בתוך התאי, אתה יכול להיות כוח כמה שעות זיכרונו לברכה. למה? כי זה רעל. אין ספק. אצל הקדוש ברוך הוא לוקחים את הארדופני ושמים את הארדופני בתוך המים והם תקעו המים. מה, איך זה יכול להיות אם תקעו המים? אתה בא לחבר שלך, עוד מגיש לך כוס תה, ואתה אומר, אתה רוצה סוכר? הוא אומר, לא, לא שותה עם סוכר, אני יש סוכרזית. הוא אומר, שמע, יש לי משהו שזה לא סוכר ולא סוכרזית, אבל זה טעים מאוד. כדאי לך לטעום, זה משהו מיוחד. הוא מביא לך צנצנת, יש עליה ציור של גולגולת עם איקס. הוא פותח את הקופסה, ואומר לך, לשים, אומר, אדוני, אל תשים, אל תשים מזה. ושמע, אני אומר לך, מניסיון, אני שם לך רבע כפית, אתה גם במצב רוח טוב, גם לא, אין בזה סימני רעל, חבל על הזמן, זה מה, הוא אומר, תשאיר לי בצד, לא צריך סוכר. תשאיר לך את הגולגולת לך, תאכל אותה לבד. הקדוש ברוך הוא אומר לקחת ארדופני ולשים בתוך המים. ארדופני זה רעל. רעל? מי שהיה נותן לך דבר כזה, אומר לו, תשמע, תשתה את זה, אומר לו, תשמע חביבי, תשתה אתה ראשון, עוד 4 שעות, אם אתה שורד, אני אחריך. נכון? מה עשה כאן? בבקשה, קח ארדופני, תשים בתוך המים, והם תקעו המים, שם שם לו חוק. למה שם שם לו חוק? ראית שהשכל שלך לא השכל שלי. אצלך ארדופני הורג, אצלי ארדופני נותן מתיקות במים. אצלך ארדופני מת, אצלי הוא נותן חיים. איך זה מסתדר? תסמוך עליי. חוקה חקקתי, זה רק גזרתי, ואין לך רשות לערך הרע. זה מה שהקדוש ברוך הוא לקח אותנו דרך מראה, כדי לתת לנו שם את החוק. כי אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו את העדויות ואת המשפטים, היה אפשר לעשות את זה באילימה. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שמה שנקבל את התורה כחוק, ולא נערר אחר מידותיו, ומה שהקדוש ברוך הוא עושה, נגיד כן, גם אם אתה לא מבין. אתה לא מבין מה יש בעניין של צעיר המשתלח. אתה לא מבין מה יש בתארת, בחליצת יבם. אתה לא מבין מה זה יבמה, ואתה לא מבין מה זה שטנז, ואתה לא מבין מה זה חזיר, מה שהגמרא מביאה ביום הסמך זין עמוד ב'. רשימה של חוקים שיש לך בעולם. אתה לא מבין. אתה לא צריך להבין. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות, תפעיל את השכל שלך, תסמוך עליי. למה תסמוך עליי? כי אני יודע. לא, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכיי. אם אלה הדברים, בוא נלמד באמת, סתם רעיון חמוד על הדרך. אדם עולה לטיסה לניו יורק, נוסע לניו יורק. נוסע לניו יורק, נוסע לטיסת לילה. אחד בלילה, יוצא פה, נוחת בניו יורק 6 בבוקר. נו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. נוסע,
לא שמעתי מעודי שמישהו מתקשר, לאלאל, אומר שלום, מדבר זה וזה, אני הערב טס בטיסת אלאל לניו יורק. רציתי לשאול, מי הטייס? שמעתם בא מישהו שואל מי הטייס? לא. אדם עולה על אוטובוס דן או אגד, הוא שואל שכם, מתקשר לאגד, אומר, תראה, הגיע אוטובוס 54, מי זה הנהג? מה אכפת לך מי זה הנהג? תשלם, תכנס בפנים, מה אתה מתאמין הנהג? אתה נוסע עם מטוס, אתה שואל שכם, מי זה הטייס? אתה עולה בפנים, שלם 1,500 דולר כרטיס, עולה, מתיישב במקום שלך, יש לך עכשיו 12 שעות, ברוך השם, הכל טוב, ואתה יושן עד ניו יורק, הכל בסדר גמור. לא שמעתי שמישהו מתקשר לאלאל, אומר שלום, רציתי לברר מי הטייס. אומר לך, מה אכפת? אתה רוצה לדעת? קוראים לו שניר דרור. בסדר? שמאלני, אטרקטיבי. מה אכפת לך מי הוא? העיקר נוסע. כמה שעות טיסה יש לו? 60,000. בראבו, הכל טוב, יופי, אז הוא מבסוט. אף אחד לא מתקשר לברר מי הטייס. למה הוא לא מתקשר מי הטייס? אתם יודעים למה? למה הוא לא מתקשר לברר מי הטייס? יש טייס, הוא עולה, קורה משהו, הוא איתי ביחד. הוא איתי ביחד. אם הוא איתי ביחד, אין לי מה לחשוש. יכול להיות שאני חושש, אני אומר תפילת הדרך, אבל יש כאן נהג, קרה משהו, זה נופל, אני איתו ביחד, אוכלו אותי קרישים גם אותו. לא. אתה גם לא תבוא לטייס, תגיד לו, שמע, נראה לי, אולי תיקח פה ימינה. לא תבוא אליו, למה? שמע, הוא הטייס. סומך עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הטייס שלך. אני הטייס, תסמוך עליי. יש לי הרבה שעות טיסה. אני ראשון ואני אחרון מבלעדיי, אין אלוקים, תסמוך עליי. אם אני אומר לך לקיים את המצווה, אל תפעיל את השכל. מי יודע מה יהיה לך? והוא הולך הביתה, הכל בסדר גמור. אתה יכול להגיש תביעה, יש לו ביטוח באיילון, הוא מסודר. הכל בסדר. מתי אתה מברר? כשאתה נמצא לבד, כשאתה נמצא עם הטייס בפנים, אין לך שום דאגות, אני איתך. אמו ינויכי, הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד. כאשר עשיו עומד את היונק, הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד. אם הקדוש ברוך הוא איתנו ביחד, אל תנסה להפעיל את השכל שלך, אומר הקדוש ברוך הוא. למה? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכיי. אתה לא יודע לנהג את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהג עולמו בחסד, וריותיו ברחמים. תסמוך עליו. תסמוך עליו בעיניים עצומות הרבה יותר. פי כמה ופי כמה, פי אלפי מה שאתה סומך על הטייס. כי הקדוש ברוך הוא מטיס את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בחסד וברחמים. זה הנהגה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, ראית? אתה יודע שהארדוף עושה רעל. אני אומר לך, הנה, הארדוף עושה חיים. הארדוף נותן טעם טוב. איך זה מסתדר? כי אני הבעל הבית של העולם. אם אתה מבין את זה, אתה יכול להבין עכשיו. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות הרחקה. אל תעשה חשבונות. תסמוך עליי ותסמוך על מה שאני מוביל. עד כאן הדברים. רבותיי, אם ככה, נחזור לשאלה הראשונה. שאלנו שאלה פשוטה, למה פרה אדומה נמצאת כאן בפרשה שלנו? למה פרה אדומה לא נמצאת בחומש ויקרא? למה פרה אדומה, אם אתה אומר שפרה אדומה באה לחפר על חטא העגל, תבוא היום ותקנח צועד בנה, אז איפה היה צריך להיות? היה צריך להיות בפרשת קיטיסו, מיד לאחר חטא העגל, שם התורה הייתה צריכה להכניס את זה. לא הכניסה את זה שם. איפה הכניסה את זה? כאן בפרשת השבוע שלנו. למה כאן? למה התורה לא מכניסה את זה? בפרשת שמיני, ביום שבו עשו את המשכן וחנכו את המשכן ועשו את הפרה האדומה הראשונה, פה בפרשת השבוע שלנו. רבותיי, כדי להבין את הדברים, בוא נלמד יסוד נפלא שיהווה הקדמה לנושא שלנו. אנחנו נמצאים אחרי שתי פרשיות, פרשת שלח ופרשת קורח. בשתי הפרשיות האלה, אנשים גדולים הפעילו את השכל שלהם. למרות שזה חוקה חקקתי וגזרה גזרתי ואין לך רשות לערער אחריה, אנשים הפעילו את השכל שלהם. איפה? הראשון צלופחד. צלופחד אדם גדול היה, כמו שאומרות בנות צלופחד, אבינו לא היה, אומרת הגמרא בעדת קורח, כי בחטאו מת. אבא שלנו לא היה בשום דבר, צדיק היה. הוא בחטאו מת, לא היה בקורח, לא היה מחובר לשום דבר. אדם צדיק, מה זה בחטאו מת? כתוב בחז"ל בתנא דבליהו. מופיע בחז"ל בעוד כמה מקומות, הבאנו בשבוע שעבר משהו בשם אחידו. מאחר שנגזר על עם ישראל להישאר במדבר 40 שנה, הרי התוכנית המקורית הייתה, עם ישראל הגיע בראש חודש סיוון, עם ישראל הגיע אל הר סיני, שהו שם במשך שנה שלמה, פחות כמה, שנה שלמה פחות 10 ימים. ב-20 לחודש אייר נעלה הענן ואז יצאו לדרך. נעלה הענן יצאו לדרך ב-20 לחודש אייר. רבותיי, אם עם ישראל לא היה חוטא בעגל, וסליחה, לא היה חוטא במרגלים,
היינו יוצאים לארץ ישראל כעבוד 11 יום. 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. 11 יום אנחנו בארץ ישראל. מה קרה בינתיים? באה מרים ודיברה כנגד מוישה רבנו. אמרה, מה? רק משה שבעה ימים המתינו עכשיו עד שמרים סיימה את הצרת. ערב ראש חודש סיוון, ערב ראש חודש תמוד, היא גמרה את הצרת, חצת בחודש סיוון היא גמרה את הצרת, ממנה שלחו את המרגלים. מרגלים הלכו יום אחד, הלכו בחודש סיוון, אחרי זה 30 יום בחודש תמוד, ועוד 9 ימים בחודש שב, 40 יום. אם היו חוזרים, אומרים, הארץ טובה, בתשעה באב היינו נכנסים לארץ. נגמר הסיפור. שם היינו מקיימים מצוות, כהלכתם ודקדוקיהם, על פי מה שכתב הקדוש ברוך הוא בתורה. באו אנשים ואמרו לו, אם לא נכנסים לארץ, לא צריכים לקיים מצוות. משהו כזה? לא צריכים לקיים מצוות. למה? רק בארץ ישראל צריכים לקיים מצוות. למה? לפי התוכנית המקורית הולכים להיכנס לארץ ישראל, שם צריכים לקיים מצוות. מה קרה? בא צוף חד ואמר, מה? המצאה כזאת לא צריכים לקיים מצוות? אני אעשה חיזוק. מה אני אעשה חיזוק? הלך אני חלל שבת. אם אני חלל שבת, יענישו אותי, ויענישו אותי, ירגו אותי בסקילה, ירגו אותי בסקילה, ואז יהיה חיזוק, יראו כולם שאין דבר כזה שמחללים שבת. אין דבר כזה. מענישים בסקילה. איך קוראים לזה? עבירה לשמה. הוא רצה לחזק את בדקי השבת. אם הוא היה שואל את מוישה רבינו לעשות את זה, מה אומר לו? חס וחלילה. אני רוצה לחזק את השבת. אתה רוצה לחזק את השבת? קבל אותה חצי שעה קודם. קבל אותה שעה קודם. מה אתה מחזק את השבת? הולך לחלל שבת? אבל יהיה. אל תדאג מה שיהיה. אתה אל תעשה תוכניות חיסכון לקדוש ברוך הוא. אתה תקיים מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך. יפה מאוד. צלוף חד עשה מעשה. חיזק את עניין השבת. חיזק. רבותיי, הוא שייך למשפחת יוסף. משפחת יוסף כידוע לכולם, שמרו את השבת, השבת לא ניתנה, כמו שכתוב בחז"ל. והכינו את אשר יביאו, אומרים חז"ל, מכאן שיוסף שמר את השבת, עד שלא ניתנה. ומי היה משפחת צלוף חד? למשפחת מנשה בן יוסף. הוא שייך לחברה ששמרו את השבת בקנאות אמיתית. יפה מאוד. עשה מעשה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, כך מופיע. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה. מה פתאום הוא חטא? למה הוא חטא? מה קרה לו? הדוס הופחד הוא לא עבריין, מה פתאום הוא חטא? אומר לו מוישה, אתה יודע למה הוא חטא? כי בשבת אין תפילין. אין תפילין. בשבת אנחנו לא הולכים עם תפילין. התפילין הם עוד, וראו כל עמי הארץ כי שם השם ירו ממכה, וירו ממכה, כך כתוב. נו, אין תפילין. אומר לקדוש ברוך הוא למוישה, הבחר להם מצווה שיעשו אותה גם בשבת. מה זכר? בחר מצווה ציצית. מה זה ציצית? ציצית, וראיתם אותו וזכרתם. ברגע שאתה רואה את הציצית, אתה נזכר בכל מצוות השם. תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסי הכבוד, תלבש ציצית, וראיתם אותו, וזכרתם, אז זה תזכור את כל המצוות. אז לא תגיד שלא מקיימים מצוות. הנה, יש לך מצווה, יש לך את הציצית. זה היה תיקון לעניין של צלוף חד. בא קורח, ואמר, מה? תכלת בציצית? למה צריך תכלת בציצית? בגד שכולו תכלת, כל כולו תכלת, גם צריך חוט אחד של תכלת? בגד שכולו תכלת, גם צריך או לא? אמר קורח, לא צריך. למה? אם תחלת דומה לים וים דומה לרקיע כסי הכבוד, זה מחוט אחד. אם הכל תחלת, הכל תחלת, ודאי שזה טוב. מה אמר לקדוש ברוך הוא? אתה תעשה מה שאמרו לך, אל תתחכם. לא כל מי שרואה תחלת מול העיניים שלו, נהיה צדיק גדול וזוכר את כל מצוות השם. הראיה, שהטייסים לא זוכרים את הקדוש ברוך הוא, למרות שיש להם כל היום כחול מול העיניים. המצילים בחוף הים, לא ראיתי שכולם שם חסידי ברסלב. וגם לא קרצ'נב, אתה רואה שמצילים שרואים כל היום ים, מהבוקר עד הלילה, הם לא חסידים, החסידים הצדיקים הראשונים. לא כל מי שגר בקו המים של תל אביב, נחשב מישיבת בית אל של המקובלים בירושלים. נכון? אתה רואה שלא אתה רואה כחול מול העיניים עושה לך את זה. אלא מה? יש דבר סגולי בחוט הזה. החוט הזה שבא מהחילזון, ששייך אצל משפחת זבולון, שם אפשר להשיג את זה, זה הפועל את הפעולה שלו. נפלא ביותר. בא קורח ואמר, לא, אני אפעיל את השכל שלי. אם אתה אומר תכלת דומה לים וים דומה לרקיע ורקיע כיסי הכבוד, אתה נותן טעמה של מצווה, אז למה צריך חוט? נלך עם בגד שכולו תכלת. וזה נכנס קורח וכל הדדו בחוף המים. כולם נכנסו בתוך הקרקע, כולם מתו, הכל בגלל מה? כי הוא הפעיל את השכל שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, חוק או חוקקתי, גזר או גוזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. אמרתי לך, שמה? שצריך לשים חוט אחד, אל תתחכם. אמרתי לך, אל תחלל שבת, אל תחזק לי את בדקי השבת. תעשה מה שאני אומר לך. יוצא שבא פרשת חוקת לאחר שתי פרשיות,
שקראנו בתורה בפרשות האחרונות, גם בפרשה שלח יש לנו את חטא צלופחד, גם בפרשה קורח יש לנו את חטא קורח. מה אנחנו עושים? באה פרשת חוקת, שפרשת חוקת מדברת על מה? מדברת על פרה אדומה. מה זה פרה אדומה? תלך אחריי בעיניים עצומות. הבאתי אותך במראה, למה במראה? ראית שהרדוף ממתיק, ראית שהרדוף לא הורג. לך אחריי בעיניים עצומות. אם אני אומר לך חוט אחד, אדר תגיד לי בגד כולו. אמרת לך חוט אחד, תעשה מה שאני אומר לך. אמרתי לך מה? אמר לך, אדוני, בבקשה, אתה לשמור את השבת, אל תחלה לי שבת כדי לעשות חיזוק שבת. תעשה מה שאני אומר לך. זה בדיוק מה שנאמרו כאן בשתי הפרשיות האלה. אם ככה, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא ניכנס בסייעתא דשמיא לפרשת השבוע, ונתחיל להבין מה מונח כאן בפתיחה של הפרשה הזאת, עניין פרה אדומה. התורה, לאחר שהתורה עוסקת בפרה אדומה, עוסקת התורה בהסתלקותה של מרים הנביאה. זה הפרשה שבאה מיד לאחר פרה אדומה. ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, ותמת שם מרים ותיקבר שם. זהו. זה מה שנאמר בתורה בפסוק הראשון. אני רק רוצה להקדים הקדמה. ויבואו בני ישראל כל העדה, כותב רש"י, עדה השלמה, שכבר מתו מתי מדבר ואלו פרשו לחיים. רבותיי, כל מי שקורא את הרש"י הזה שואל את עצמו שאלה. עדיין לא היה תשעה באב האחרון. עדיין לא היה תשעה באב האחרון. אם לא היה תשעה באחרון, אז מה? יש עוד 15,000 אנשים שצריכים להסתלק מן העולם. אלא מה? אומר כאן עדה השלמה שכבר מתו מתי מדבר ואלו פרשו לחיים. אלא סימן שמה? סימן שפטירתה של מרים הנביאה היה כזה מין דבר שכיפר כבר על ה-15,000 האחרונים שעתידים למות, כמו שכתוב כאן ברש"י במקום. למה נשמחה פרשת פרה אדומה למיתת מרים? אומר רש"י לומר לך, מה קורבנות מכפרים? הפרה אדומה מכפרת. גם אותו דבר, מיתת צדיקים מכפרת. יוצא שפטירתה של מרים, כך מביאה הגמרא במסכת מועד קטן, בדף כ"ח, פטירתה של מרים הנביאה כיפרה. אז מה היא כיפרה? גם על ה-15,000 האחרונים שהיו צריכים למות, יצאו בשלום בגלל פטירתה של מרים הנביאה. בא חתם סופר, ואולי נקדים לחתם סופר הקדמה. רבותיי, בואו נעמוד על זה ממש על קצה המזלג. יש מחלוקת בחז"ל. האם במדבר במשך 40 שנה מתו נשים או לא מתו נשים? שתי דעות בחז"ל. דבר אחד ברור, שנשות ה-600,000 שהוציאו דיבה על הארץ ומתו, נשותיהם לא מתו. זה ברור. השאלה, מה קורה עם אלה שהיו בגיל 61 כשהוציאו דיבה ונשארו שם 40 שנה, אז הם כבר היו בנות 100. 105, 110, 120, מתו או לא? במדרש אספה כתוב שלא מתו, נשים לא מתו. נשים לא מתו ונשים נכנסו לארץ, 600,000 אלמנות נכנסו לארץ. שמעתם מספר? 600, או יותר מדויק, 585,000 אלמנות נכנסו לארץ. דווקא האלמנות, שהיו לשבט שמעון במותם של 24,000, הרי אנחנו נקרא בעזרת השם בעוד שבוע, נקרא שמתו 24,000 במגפה בעקבות מעשה זמרי. זמרי בן סלוע הרי שייך לשבט שמעון, והשבט שמעון מתו 24,000. חז"ל עושים חשבון שרוב המתים שהיו שם היו משבט שמעון, על פי המספר של שבט שמעון בהתחלה, על פי המספר שבסוף, 24,000. אומרת התורה בפרשת ויחי, החלקם ביעקב אפיצם בישראל. מה זה החלקם ביעקב? יעקב הינו הרי קילל את שבט לוי ושבט שמעון, לוי צריך לאסוף את הגרנות, ושמעון היה מלמדי תינוקות, הם צריכים להתפזר, ולא יהיה להם מקום לנוח, צריכים כל הזמן להסתובב. החלקם ביעקב אפיצם בישראל. אומר המדרש תנחום על הפסוק הזה, החלקם ביעקב, לפי שרו ינקב ובינו, שעתידים שבט שמעון למות 24,000, ו-24,000 יהיו נשים שישארו אלמנות בלי זוגות, בלי בעלים. החלקם ביעקב, הוא ציווה לכל שבט לקלוט 2,000 אלמנות אצלו. החלקם ביעקב,
הוא חילק אותם וציווה לכל שבט לקלוט 2,000 אלמנות, שהם יהיו אחראים לטפל באלמנות, לתת להם את כל צורכיהם, כי שבט שמעון הרי לא קיבל נחלה בארץ, אז הם אלה היו צריכים לדאוג להם. ולכן החלקם ביעקב, אומר המדרש, נתן הקדוש ברוך הוא, נתן יעקב אבינו הוראה, שכל שבט מבני ישראל ייקח 2,000 אלמנות. רבותיי, זה קרה איפה? זה קרה בחטא של השיטים. מה קרה בחטא הזה של המרגלים? היה אותו דבר. נשארו 600,000 אלמנות. מה איתם? תראו דבר מעניין מאוד, שכותב בעל הטורים, זה מופיע בעל הטורים, פרק א', פסוק מ"ב. בכל מקום מופיע פה השמות, בואו נקרא אותם. לבני יהודה תולדותם, לבני יששכר תולדותם, לבני זבולון תולדותם, לבני יוסף תולדותם, לבני מנשה תולדותם, הכל לבני. אחד מופיע בני, מי? בני נפתלי תולדותם למשפחותם לבית אבותם. כאן אין לבני, בני. כותב בעל הטורים, בכולם אומר לבני, לבד משבט נפתלי, שהוא אומר בני, לפי שבשבט נפתלי היו בנות יותר מבנים. בשבט נפתלי היה יותר נקבות מאשר זכרים. ולכך רמז בברכת נפתלי אישה, מה הוא תמה? נפתלי, איילה שלוחה, הנותן עם רי שפר. איילה שלוחה, הנותן, ראשי תיבות, אישה. היה להם יותר נשים מגברים. כך כותב בעל הטורים. ולפיכך, בפרשת פנחס כתיב, בכולם בני. בני לוי, בני נפתלי, ובני, הכל בני, לא לבני. אומר למה? אומר פשוט מאוד. כותב בעל הטורים, לפי שמתו האנשים, האנשים מתו במה? בגזרת המרגלים, 600,000. ונתרבו אנשים, ולכך לא אמר לבני, כי מכל השבטים מתו, אם כל השבטים מתו, לכן לא נאמר לבני, אלא בני, כי אנשים נשארו שם, כל האלמנות. אלה דברים שכותב לנו בעל הטורים, להם לא דאגו, בחטא העגל לא דאגו, בחטא המרגלים לא דאגו, כאן במעשה זמרי, דאג יעקב אבינו לחלק אותם. רבותיי, מרים הנביאה, על פי מה שכתוב במדרש אספה, במדרש בתי מדרשות, מרים הנביאה הייתה האישה היחידה שנפטרה במדבר. האישה היחידה שנפטרה לאחר מות 585,000. אומר החתם סופר, מה הראיה? אומר החתם סופר, ראיה פשוטה מאוד. מה כתוב כאן? ותמת שם מרים ותיקבר שם. אומר החתם סופר, 40 שנה במדבר, קודם כל נקברו ורק אחר כך מתו. למה? כי 15,000 כל ליל תשעה באב נכנסו לקבר, כל אחד חפר לעצמו את הקבר, כמו שיהיה לו נוח, בפנים שלא יקחו אותו משהו צר, שיהיה רחב, ויוכל לשכב על הצד יותר טוב, יפה מאוד. מה קרה איתם? שישכבו בתוכו כמה שהיו, בני 60. אם היה 17,000, 17,000 נכנסו, 16,000, 16,000, 15,200, 15,200, כמה שהיו, נכנסו בתוך הבור. בבוקר יצא קרות במחנה, כל מי שבחיים, שיצא מן הבור. יפה מאוד, יצאו מן הבור. רבותיי, מי נשאר? נשאר אלה שמתו, מה עשו? באו חבר קדיש המדבר, חיסו אותם, והכל היה בסדר, נגמר, כיסו אותם, לא מצבות, לא שום דבר, כיסו אותם. מה עשו קודם? קודם כל נקברו, ורק לאחר מכן מתו. זה היה הסדר. כל אחד נכנס לקבר שלו, ואחרי זה מת. מה כתוב כאן? ותמת שם מרים, ותיקבר שם. אומר החתם סופר, היא הראשונה, אחרי דור המדבור, שמה? שקודם כל מתה, ואחר כך נקברה. רבותיי, כמה אנשים היו בלוויה של מרים? 22 hours. ארבעה אנשים היו בלוויה, משה, אהרון ובניו. זהו, שלושה כהנים ואחד ישראל, זה הכל, אחד לוי, זה מה שהיה. ארבעה אנשים, נו, כולם קופצים, אומרים, כהן גדול מתאמן לאחותו? כהן גדול מתאמן לאחותו? כהן גדול אפילו לאבא שלו לא מתאמן. מה? רק למת מצווה. אז איך יכול להיות שהוא נטמא? אומרים חז"ל, אתה יודע למה? הסיבה היא כיוון שהיא מתה במיטת נשיקה, כמו שאומרים חז"ל, שאברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ומרים, מתו במיטת נשיקה. מי שמת במיטת נשיקה לא מטמא. אז לכן יכל להיטמא לה. יפה מאוד. אם אתם רואים שלט שכתוב, נפטר בשיבה טובה במיטת נשיקה, זה לא מיטת נשיקה של הקדוש ברוך הוא, זה נשיקה ממלאך המוות. לכן, רק שישה מתו במיטת נשיקה, כך אומרת הגמרא. יוצא שמרים הנביאה, הוא ראה שמתה במיטת נשיקה, אז הם קברו אותה. יפה מאוד. עד כאן הדברים. רבותיי, למי ששם לב, שם לב את דבר מאוד מעניין מאוד. אף אישה לא מתה במדבר. אף אישה.
אמרנו מקודם, בני מה שמביא לנו בעל התורים, לכן היו כל כך הרבה נשים, שנשים לא נפטרו. בא המדרש ואומר דבר מאוד מאוד יפה. החתם סופר מצטט אותו בהרחבה. רבותיי, אתם זוכרים? שירת הים? נגמר שירת הים, יש לנו פתאום, ותיקח מרים הנביאה את הטוב בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות. תראו מה כתוב. ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון. למה אחות אהרון? מה אומר כאן רש"י? אחות אהרון ולא משה. למה אחות אהרון ולא משה? אומר כאן רש"י. פשוט מאוד. אומר כאן רש"י, למה אהרון? אומר, לפי שמסר, אהרון מסר נפשו עליה כשנסתרה, נקראת על שמו. הרי שהיא תיברה על משה רבינו מה, היא קיבלה צרעת, וגם אהרון הכהן גם כן נסתרה, הוא מסר נפשו עליה, לכן נקרא על שמה. יפה מאוד, אחות אהרון, כך כתוב כאן בדברי רבותינו, כך מביא כאן רש"י. בא חתם סופר, ואומר, אתה יודע למה נקראת אחות אהרון? כי אהבו אותה בדיוק כמו שאהבו את אהרון הכהן. למה? מסיבה פשוטה. כתוב, היבקו אותו כל בית ישראל. למה? כי אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. אותו דבר, ותיקח מרים הנביאה את הטוב בידה, ותצא לה כל אנשים אחריה, בתופים ובמחולות. זה מה שכותב החתם סופר. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלמד כאן דבר מאוד מעניין. שואל החתם סופר, היא לקחה טוב, איזה שיר היא שרה? ותה למרים, שירו להשם, כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. זה מה שהיא שרה. שואל החתם סופר, למה היא נעצרה פה? הרי כולנו יודעים שעם ישראל שר שירה לגבי זה שהולכים להיכנס לארץ ישראל. איפה? תביאמו ותתאמו בער נחלתך, מחול לשבטך, פעלת השם. מה זה תביאמו ותתאמו? מדברים על מה? מה? הכוונה למה? לכניסה לארץ ישראל. מה אומר רש"י? תביאמו ולא תביאמנו. ותתאמו ולא תתאנו. מה אלא מה? תביאמו. נתנבא משה רבנו שלא ייכנס לארץ. לכן לא נאמר תביאנו, אלא תביאמו. אני לא אכנס לארץ. שואל החתם סופר, למה באמת אנשים לא שרו? תביאמו ותתאמו. אומר, למה הם לא שרו? אומר החתם סופר, אתה יודע למה הם לא שרו? כי הם כן אמורים להיכנס לארץ ישראל. אז זה תביאנו ותתאנו. היא לא שרה. למה? כיוון שכל אלה מה ייתקעו עכשיו במדבר וימותו. אז אין תביאמו ותתאמו, כי הם לא יכנסו לארץ. לא יכנסו לארץ, לכן הם לא אמרו תביאנו ותתאנו. אבל מרים הנביאה שראתה שמה שעם ישראל ייכנס, שנשות ישראל, גם אלו שהיו בדור המדבר והיו בגזירת חטא המרגלים, נשים לא היו שמה, אז מה הם אמרו? מתי להם מרים שירו להשם כי גאו גאה. מה עם השירה על תביאמו ותתאמו? אומר, לא צריך. אנחנו תביאנו ותתאנו, אנחנו נשיר בעזרת השם, אומר החתם סופר, אנחנו נשיר כשניכנס לארץ ישראל, ושם יהושע, עד ידבר יהושע להשם, ביום תת השם את האמורי. אז השירה הזאת תהיה, אנחנו נשיר ביחד עם יהושע בן נון. פירוש הדבר, שנשים נכנסו לארץ ישראל, אלה הדברים שיש לנו כאן. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך סוגיה. יום פטירת מרים הוא י' בחודש ניסן. כך מופיע בשולחון אור סימן תו קופי, כך מופיע גם בתרגום יונסה מנוזיאל בפרשת השבוע שלנו, מרים נפטרה ביוד בניסן. יש דעות שהיא נפטרה בראש חודש, התורה כותבת שבאו בחודש הראשון, אז יש כאלה שאומרים, החודש הראשון בראש חודש ניסן נפטרה מרים, אבל התרגום כאן במקום אומר מיד שזה קרה בעשירי. ואת ובני ישראל כל כנישתה למדבר הדצין בעשרה יומים ליחד לניסן, ומיתה תמן מרים והתקברה תמן. מתי זה היה? ביוד בניסן. יפה מאוד. רבותיי, כדי להבין את הסוגיה הזאת, אני רוצה רק לעמוד. שמתם לב, אמרתם נכון. ארבעה אנשים השתתפו בלוויה של מרים. לא בעלה כלב ולא הילדים שלה. למי ששם לב, לא לאהרון היה לוויה ולא למשה רבינו היה לוויה. לאף אחד לא נגע במיטה שלהם איש. אף אחד לא נגע. במרים נגע משה רבנו, נגע אהרון הכהן ואלעזר ואיתמר. הם ארבעה שנגעו, הכל שייך למשפחה. הכל שייך למשפחת בני אמרם. הכל שייך למשפחה הזאת. משה רבנו עלה להר נבו, מי קבר אותו? ויקבור אותו בגיא. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא קבר אותו. את אהרון הכהן, מה קרה? אהרון הכהן בא למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר, לך תגיד לו עכשיו לאהרון הכהן שהיום הוא מת.
ויכוח שלם בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מי יגיד לאהרון שהוא הולך למות? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לאהרון שהיום הוא מת, תגיד לו, לך תגיד לו. אומר לו משה רבינו, תגיד לו אתה. תגיד לו אתה, ויכוח. בין משה רבינו לבין משה רבינו לקדוש ברוך הוא. אמר לו, קדוש ברוך הוא, לא נעים לי, תגיד אתה. אומר משה רבינו, גם לי לא נעים. זה אח שלי. הולכים, החליטו מה? לא אומרים. משה רבינו בא לאהרון הכהן, רבותיי, אהרון הכהן בריא ושלם עד גיל 123, לא קעתה עינו ולא נס לחו, בדיוק כמו של משה רבינו, שום דבר. בא אליו משה רבינו, הקריב קורבנות ראש חודש, ראש חודש אב הוא נפטר, באחד לחודש החמישי, יפה מאוד, ראש חודש, גומר את הקורבנות, בא אליו משה רבינו, אומר לו מה? אומר לו משה רבינו, בוא, קדוש ברוך הוא ציווה שנעלה לאור ההר. מה יש באור ההר? אומר לו, מה באור ההר? אומר, באור ההר, תעלה לאור ההר, ושם נראה, אבל למה צריך לעלות לאור ההר? אומר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לעלות לאור ההר. הוא רואה את אהרון הכהן, יוצא עם הבגדים, יוצא מחוץ למשכן עם הבגדים, זה לא, אין עבודה, מה אתה מצא עם הבגדים? הוראת שעה, יוצאים עם הבגדים, יפה מאוד. הולכים משה, אהרון ואלעזר הכהן. באמצע הדרך, עולים ממעלה אור ההר, שואל אהרון הכהן את משה רבינו, תגיד, לאיפה הולכים? לא יודע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא ראה, מה אני לא יודע, אני יודע, הוא אומר, אני הולך לבצע. שואל אותו אהרון הכהן, תגיד, אני הולך למות? אומר, אתה אמרת. אתה אמרת. פירוש דבר, מי? אהרון הכהן אמר את זה. עולה למעלה, הוא לא מבקש פעם אחת, סליחה. הוא לא עומד להגיד, אשמנו, בגדנו. הוא לא אומר למשה רבינו, חכה רגע. והתחנן אל השם, והייתה לאמור, 515 תפילות. שום תפילה. עולים להר, לא שואלים שאלות. עולה למעלה, אין לו שום שאלות. רבותיי, יש לו שלום בית לעשות. יש לו סנדקאות בשבט לוי, הוא צנדק. יש לו לעשות פדיון הבן. הולך, בהיר, נעלם מעיני בני אדם. נשכב על המיטה, מוריד את הבגדים, מלבישים את אלעזר הכהן. אין תכריכים, אין שום דבר. הענן מכסה אותו. הוא שוכב ככה ורואה את הבן שלו, אומר, אשראי. שזכיתי לראות את הבן שלי לבוש בבגדי כהונה, והוא ממשיך את הדרך שלי. יורדים מהר, משה ואלעזר הכהן, יורדים מהר. עם ישראל שואלים, איפה אהרון? אומר, אהרון נפטר. מה נפטר? בריא, לא היה בקשורך, ממשום תפילה, לא נפרד מאיתנו, קבע פגישות ארבע אחרי צהריים, שלום בית, מה זה נפטר? נפטר. עם ישראל לא היה מוכן לקבל את זה. אומר, מוישה, לפני הקדוש ברוך הוא, ונושא, תראה להם שהוא נפטר. מה עשו? הרם מיטתו של אהרון, פורחת באוויר, כתוב במשנה ש-80 אלף ילדים, נושאי שמו של אהרון הכהן, הלכו אחר מיטתו. אף אחד לא נגע במיטה. הלוויה הלכה באוויר, וכולם הלכו אחרי לוויה וירטואלית. רואים מיטה באוויר והולכים אחריה. אף אחד לא נגע, לא בו, ולא במרים, ולא במשה רבנו. אף אחד לא נגע. רבותיי, שואל על שייך הקדוש, לא כאן, בפרשת פינחוס, שואל השייח הקדוש, תגיד, מה הסיפור של משה ואהרון ומרים? מה הסיפור שלהם? לא נכנסו לארץ ישראל שלושה. לא היה לוויה לשלושה. מה הסיפור שלהם? שואל השייח הקדוש, שמה תאמר שמה? אולי בגלל שהם נולדו בלידה לא נכונה. למה? בגלל שאמרם לקח את מי? את יוכבת, דודתו, לא לאישה. אחות של אבא שלו. מה שהתורה עתידה לאסור. שואל על שייך הקדוש, אל תראה, אדם יאמר מקום דין לערער אחר זר הקודש של אמרם, כי יראה כי אחד משלושת בניו, משה, אהרון ומרים, לא נכנסו לארץ ישראל. וישיתו לב על כי נשא אמרם את יוכבת דודתו, אחות אביו לאישה, באומרם כי גם זה שקודם מתן תורה היה כבר, אז לפני מתן תורה אין בעיה. והנה יעקב, הנה לקח שתי אחיות. יאמרו, כי שם היו בנות לבן, שהיה גוי, והם כגיורות, מה שאין כן לאמרם, שנשא בת לוי, בן יעקב, שהיה מקיים כל התורה, כי אברהם אבינו, שקיים אפילו עירוב תפשילין. על כן באה תורתנו הקדושה, ותאמר, ישמר, פן תיגע בכבוד עיני העולם, קדושי עליונים, כי ידע, כי העם שלקח כהת, נולדו לו ארבעה בנים, וכולם צדיקים, עם כל זה, אמרם הוא העיקר, וזהו בקהת הוליד את אמרם, כאילו לבדו הוליד, כי הוא גבר באחיו, כמו שאמרו חז"ל בשבס נוני, אחד מהאנשים שמתו בעטיו של נחש, מי זה? אמרם. לא יכול להיות שיש לו עבירה שהוא לקח את דודתו.
והיה ראש ישיבה במצרים, ואם תאמר איך לקח את דודתו, אל תחוש, כי הלא היא בת זוגו, ושם אתה רואה, ושם אשת אמרם יוחרת, התורה כותבת שזה האישה שלו, והכתוב בעיד, כי מאז נקרא שמה אשת אמרם, היא בת זוגו, והיא הנולדת ב-70 נפש שירדו למצרים. מי זאת אשתו? אשתו היא יוחבת שמה, שההיריון שלה היה בארץ ישראל, והלידה שלה איפה היה? במצרים. וראה איך עניינה דרך נס, ההולדה בארץ כנען, והלידה בארץ מצרים. וילדה את אהרון בגיל 127, ואת משה בגיל 130. שואל אלשך, תגיד, אתה מכיר הרבה נשים שילדו בגיל 130? אתה מכיר הרבה נשים שילדו? אלא היה דרך נס. ואילו נישואיהם היו בנישואי איסור, לא היה הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לנישואים כאסורים האלה. דלאובי קדוש ברוך הוא ניסה לשקר. הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסיונות לשקר. אך יורה, כי קדושים היו נישואיהם לפני המקום, לפני מזווק זיווגים, התברך שמו. ועוד שנאמר בתורה, ותלד לו את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם, לראות שגם מרים אחותם הייתה דומה להם בנבואה. אלה הדברים שכותב אלשיך הקדוש בפרשת פנחס. רבותיי, מה הסיפור של משה, אהרון ומרים? מה מסתתר מאחורי העניין הזה? אני רוצה בעזרת השם קצת להיכנס לתוך הסוגיה הזאת, לנסות קצת להבין מה מונח כאן. לפני שניכנס לעניין, רק נקדים הקדמה, להסביר שוב למה פרשה סחוקס, פור האדומו נכנסה כאן בפרשה. לאחר שמרים הסתלקה לבית עולמה, לאחר שמרים הסתלקה, לא היה מים לידה לשתות. למה? כי הגמרא אומרת במסכת תענית דף ט, שלושה פרנסים טובים היו להם לישראל, משה, אהרון ומרים, ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידיהם. המן בזכותו של משה, הננים בזכותו של אהרון, והמים בזכותה של מרים. יפה מאוד. הלכה מרים, אין מים. אתם יודעים מה זה אין מים? אתה מודיע לך פה העירייה, מארבע שעות הקרובות לא יהיה מים. עובדים על תיקון בקו. אתה מלא את האמבטיה, נכון? ואתה מלא כוסות וסירים, ומי יודע, העירייה אומרת ארבע שעות, אולי זה 40, מי יודע. אז דבר ראשון, אתה לוקח ומלא כל מה שיש לך בבית, בקבוקים, ואתה מלא שיהיה לך מים, שאין מים, מי יודע. ויש לך ברוך השם תחליפי שתייה בשפע, יש לך בעיה, אתה יורד, יש בקבוק מעדן, שישייה, אתה לוקח. עם ישראל במדבר, אין קיוסקים, אין כלום, אין מים. אומרת התורה, ולא היה שם מים לעדה, והיקלו על משה ואהרון. וירב העם על משה ויאמרו למור, ולו גוונו בגבה אחינו לפני השם, ולמה הבאתם את קהל השם אל המדבר הזה, למות שם אנחנו בעירנו? ולמה אליתונו ממצרים להביא אותנו למקום הרע הזה, לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון, ומים אין לשתות? ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד, ויפלו על פניהם, וירא כבוד השם אליהם. רבותיי, משה ואהרון באמצע שיבה, י' בניסן. כתוב בחז"ל במדרש ילקוט שמעוני, אהרון מסתכל מבעד לאוהל, הוא רואה אלפי אנשים באים. הוא אומר אהרון למשה, אתה יודע מה זה? באים לנחם אותנו, תראה כמה אלפים באים. אמר לו משה רבינו, זה נראה לך פרצוף של מנחמים? תסתכל עליהם. הם באים לצעוק, הם באים. וכך היה, נכנסו לאוהל, אמרו, מה אתם יושבים שבעה? עוד מה, כולנו נשב שבעה. מה אתם יושבים שבעה? לעם אין מה לשתות. מה התיישבתם עכשיו שבעה? אין מים. הקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו, אומר, קום בבקשה, תלך איתם ותביא להם מים. מה הקדוש ברוך הוא אומר? קח את המטה, ועקל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם ונתן ממיו, והוצאת להם מים מן הסלע, מן הסלע, והשקית את העדה ואת בירה. יפה מאוד. עד כאן הדברים שנשתמש בהם עכשיו. מה קרה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תלך, מחוץ למחנה, תקיל את כל העדה, ואני אראה לך באיזה סלע אתה תדבר אליו, ויצאו ממנו מים. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לו, תלך תדבר אל הסלע, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן ממיו. אני לא נכנס עכשיו לשאלה, מה זה ודיברתם אל הסלע לעיניהם. היה צריך לומר, ודיברתם אל הסלע לאוזניהם. אנחנו לא רואים דיבורים בעיניים. אם אני מדבר איתכם עכשיו, אתם רואים? ודאי שלא. אלא מה? אתם שומעים, זה שמיעה. כאן כתוב, ודיברתם אל הסלע לעיניהם. צריך להבין, המפורשים פה רבים מנסים להסביר מה זה לעיניהם. טוב. כתוב בילקוט שמעוני, אני מזכיר לכם ילקוט שמעוני, כתוב בילקוט שמעוני שברגע שמשה רבנו יצא, רצו אחריו כל הליצנים, כל ליצני הדור רצו אחריו, אלה שכל הזמן
היו על משה רבנו, אתה עשית ככה ואתה הבאת אותנו. אנחנו מלאים בתלונות, צריך לדבר על זה, מה מונח בזה, אבל ברוך השם, תלונות ככל הים היה לנו, סביב העניין הזה. עם ישראל עודף אחרי משה רבנו, יש שם ליצנים. ומשה רבנו מחפש איזה סלע, מחפש איפה הסלע, מה הסלע שיש, הוא לא מוצא את הסלע. הוא לא מוצא את הסלע. אומרים לליצנים, בטח, משה רבנו היה רואה צון יתרו, הוא מכיר פה את כל האבנים, הוא יודע איזה אבן יוצא מן המים. עובד עלינו שהולך אצל לנו מים מהסלע, הוא מכיר את האבנים. מוישה, מה אתה מחפש אבנים? תן מכה פה ועשה מים. אומר הספר מדרגה סודום, כאן היה למוישה רבינו שאלה מה לעשות. להמתין עד שהקדוש ברוך הוא יראה לו את הסלע, ואז הוא ידבר אל הסלע, או שללמד את הליצנים שהקדוש ברוך הוא יכול להוציא סלע מכל אבן שתרצו. להוציא מים מכל אבן שתרצו, זה מה שאמר. מה עשה משה רבנו? הוא אומר, מה יותר טוב? מה יותר קידוש השם? הליצנים האלה אומרים שאני מכיר את האבנים, ואני אדבר אל האבן שאני מכיר אותה. בוא ניתן מכה על האבן הזאת, ואני אגיד לליצנים, נה, הנה לכם, אתם רואים? איזה סלע אתה רוצה? זה! בוא נה ליצן, מזה אתה רוצה? טח, טח! יוציא מים. מה הייתה השאלה של משה רבנו? איפה יהיה יותר קידוש שם שמיים? במה? בדיבור או בהכאה? לחכות לסלע שהקדוש ברוך הוא יביא לי ואני אדבר אל הסלע, או להכות את הסלע. אם אני אכה את הסלע, אני אשתיק את כל הליצנים, וישתקו הליצנים. איך קוראים לחטא הזה? קוראים לחטא הזה חטא בחשבון. איפה יהיה יותר קידוש שם שמיים? מה משה רבנו אמר? יהיה יותר קידוש שם שמיים, אני אכה את הסלע, ולא אחכה לסלע שהקדוש ברוך הוא מראה. מה אמר לקדוש ברוך הוא? זוהי זכות הסתוירו. יען לא האמנתם בי להקדישני, מה יצא פחות קידוש שם שמיים, אם אתה מכה או אתה מדבר? רבותיי, איפה שמענו בכלל לדבר לסלע? כמו שתגלי, צריך להסביר לחמור לפנות ימינה. חמור, בבקשה תפנה ימינה. אתה מגש לחמור, אתה אומר לו תפנה ימינה? איך אתה מסביר לו? יש לך מקל, ואתה מושך את הרצועה שיש לו בפה, עושה לו ככה, הוא לוקח ימינה, ואם הוא לא מבין, אתה מסביר לו, כמו שמסבירים לחמורים. יש לך ברוך השם שוט, אתה נותן מכה. זה נקרא, הסברתי לחמור. איך הסברת לו? איך שמסבירים לחמור. איך מסבירים לסלע? איך מסבירים לסלע? לסלע מסבירים על ידי מכות, נכון? אתה לא ניגש לאבן, אתה אומר, בבקשה, את מוכנה להתחלק לשניים, כי אני צריך אותה חצי פה וחצי פה. אתה לוקח פטיש, נותן מכה, טק, שובר אותה לשניים. זה מה שהסלע מבין. משה רבינו מבחינתו, כבר אומר לו, קח את המטה ותדבר אל הסלע. הבין משה רבינו שמה? איך מדברים אל הסלע? עם מטה. אחרי שהוא מצא לקחת מטה. משה רבינו רק אמר, אני לא אחכה לסלע שהקדוש ברוך הוא אמר, אלא אני אחכה אחרי להם. בכל סלע אני יכול להוציא מים, כי הקדוש ברוך הוא יכול מכל סלע להוציא מים. מה היה קורה כדי להשתיק את הליצנים? כתוב בחז"ל, שמשה רבינו היה מחכה לסלע ואומר לסלע, בבקשה, תשקה את העדה ובעירם, כל הסלעים במדבר היו מוציאים מים. כל הסלעים במדבר, אין לך צרצור, אין לך מקום אחד שלו, הכל אבן, היה מוציא זרנוקה, כמו שיש לך ברזים, אתה עושה ככה, יוצא לך שפריצה של מים, כל אחד היה עושה, נכנס לו מים בתוך הפה. זה היה הנס שהיה במדבר. אבל משה רבינו עשה חשבון, שיותר כדאי מה? להכות את הסלע, אם תקע את הסלע, אז יתקדש שם שמיים, על זה הליצנים. אומר הקדוש ברוך הוא, זוהי זכות כעסתוירו. מה זה זו זכות כעסתוירו? אל תחשוב מחשבות. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. בוא תראה מה עשה צלופך, כי הוא חשב שככה יתקדש שם שמיים. בוא תראה מה עשה קורח שחשב שילבש טלית יתקדש שם שמיים. תראה משה רבינו, עשית חשבון שכאן יתקדש יותר שם שמיים. יאן, לא האמנתי בי להקדישי לי! היית מקדש את השם שלי אם היית שומע שאמרתי לך לדבר אל הסלע ולא להכות את הסלע. אלה הדברים שכתובים בדברי אלקו שימוני, מדרגה סודום ועוד. וכאן אני רוצה להביא לכם חתם סופר, פלא פילי פלאות, שנותן לנו הסבר קטן מאוד. למה מתו שלושת האנשים האלה, משה, אהרון ומרים, ולא זכו להיכנס לארץ ישראל? בן נחשוד אומר לנו על שייך הקדוש, שבגלל שאמרם לקח את דודתו לאישה. לא שייך לעניין הזה. למה לא היה להם לוויות? למה לא נכנסו לארץ ישראל? בקבלה יש מזה. אני לא מבין בקבלה, אני אומר לכם מה כותב החתם סופר, ויש לנו כאן איזשהו הנחת הדעת.
מה שכתוב כאן בעניין הזה. אז בואו נקרא ביחד את החתם סופר. החתם סופר נמצא בתורת מוישה, בתורת מוישה פרשה סחוקס. והנה כותב לנו החתם סופר, לא מצינו בקרא שום טעם על מיטתו של מיטתה של מרים. ומדכתיב, כתוב בפסוק, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. משמע, שכולם מתו מדבר אחד. בגמרא כתוב במסכת תענית, מה אומרת הגמרא? משה בזכותו היה מן, אהרון בזכותו היה עננים, ומרים בזכותה היה באר. אומרת הגמרא, נפטרה מרים הנביאה, הלך הבאר וחזר בזכותם של משה ואהרון. הלך ענני הכבוד, אהרון נפטר הלך היום וחזר בזכותו של משה. נפטר משה בזין באדר, לסתקו שלושם ביחד, זה מה שנאמר, והכחיד, זה שלושת הרועים בירח אחד. שואת הגמרא, וכי בירח אחד מתו, והם מתו בשנה אחת, לא בירח אחד. מרים בניסן, ואהרון באב, ומשה באדר, אל הכוונה ששלושת הדברים האלה הסתלקו בבת אחת. כותב לנו החתם סופר, וגם לשון הכתוב בירח אחד אינו מובן, זה לא בחודש אחד מתו. ונראה לומר, כותב החתם סופר, דמצינו בלשון הרע, לשון הרע עורק שלושה, כך נאמר במדרש, דברים רבה. את מי הוא עורק? את האומר, את הנאמר עליו ואת המקבל. עורק שלושה אנשים. את זה שדיבר, את זה ששמע ואת זה שדיברו עליו. אני לא נכנס עכשיו מה השם זה שדיברו עליו. חסם סופר, החפץ חיים בשמירת הלשון מדבר על זה, מי שרוצה יעיין בשמירת הלשון. דבר מעניין מצאתי ממג מדובנה. רבותיי, ישנה הפטרה שקוראים בשבת שלפני ראש חודש. ויאמר לו יונתן, מחר חודש, נכון? זאת ההפטרה של מה? שיש לך בשבת שלפני ראש חודש. מה אומר יונתן, מה אומר לדוד המלך? מה הוא אומר לו? הוא אומר, תשמע, אני אזרוק את החיצים, נכון? כך הוא אומר לו. בוא נקרא את הפסוק בפנים. הוא אומר לו, נקרא את הפסוק, יופי. ויאמר לו יונתן, מחר חודש ונפקדת, כי יפקד מושביך ושילשת תרד מאוד, ובאת למקום אשר נסתרת שם ביום המעשה, וישבת אצל האבן האזל, ואני שלושת החיצים ציד האורה לשלח לי למטרה. מה הוא רוצה להראות לו? מה הוא רוצה להראות לו? הוא רוצה להראות לו דבר אחד, שאני שולח את החיצים, תסתכל, אני שולח את הנער. שואלה מגיל מדובנה, למה הוא משתמש בשלושה חיצים? למה? חץ אחד, למה צריך שלושה חיצים? אומר המגיל מדובנה, אמרה, מה הוא שולח את החיצים? להגיד לו שמה? ששאול המלך רוצה להרוג אותו. איך הוא מוסר לו את זה? הוא לא רוצה להגיד לשון הרע. אז מה הוא שולח לו? שלוש חיצים. למה שלושה חיצים? לומר לו שלשון הרע הורג את שלושה. את מי? את המספר, את המקבל. וזה שסיפרו עליו, זה היה המסר שהוא שלח לו שלושה חיצים, מה הייתה המטרה? כדי להגיד לו שלשון הרע שלושה, כך כותב המגיד מדובנה. רבותיי, אומר לנו החתם סופר, והנה, הורגת שלושה. והנה, מרים דיברה לשון הרע לאהרון על משה, ועל ידי זה נתחייבו כולם מיתה, ובפרט של ידי מיתת מרים, פסק הבאר, וגרם החטא למשה ולאהרון של מי מריבה, שלא להיכנס לארץ ישראל. נמצא שמתו כולם בירח אחד על ידי מיטת מרים. למה? היא התחילה מיטת משה ואהרון, וגם בשביל דבר אחד מתו כולם. דינה קדוש ברוך הוא רצה להראות לישראל כוח הדיבור של האדם שלו, יאמר אדם, בא לשון הרע מה עשיתי, הלא רק דיברתי. רצה הקדוש ברוך הוא להראות את מה הכוח שיש לפה. בוא תראה את הדברים הנפלאים שומע החתם סופר. רבותיי, כותב החתם סופר, דרכם של מספרי לשון הרע, וכך מביא גם הרמב״ם, דרכם שמספרי לשון שהם אומרים, מה? מה עשיתי? רק אמרתי, מה הרבצתי לו? אמרתי עליו ככה וככה, לא היקיתי אותו, לא נשאלתי אותו מנכסיו, לא סילקתי אותו מעבודה, אמרתי עליו, זה הכל, אז מה? אז אמרתי. רבותיי, רצה הקדוש ברוך הוא להראות מה זה כוח של דיבור. איך הוא יראה הכוח של דיבור? אומר חתם סופר, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, למרות שאמרתי לך ברפידים לקחת מטה ולהקות את הצור, עכשיו אל תיקח את המטה ותקה את הצור. מה תעשה עכשיו? תדבר. ומה יהיה זה שתדבר? הבאר תיתן מים. יראו עם ישראל שלא צריך להרביץ לאבן, אפשר לדבר איתה. אומרים לאבן, תוציא מים, והיא מוציאה מים. מה? מדיבור מוציאים מים? כן. מה תראה על ידי זה? תראה מה הכוח של דיבור. אתה מדבר לאבן, והאבן הזאת לא מקבלת שכר ולא מקבלת כלום, היא עושה מה שאתה אומר
לה, היא עושה את רצון הבורא. מזה עם ישראל יבינו מהו הכוח שיש לדיבור. יביא הכוח של דיבור, ייזהרו מדיבור לשון הרע. ולא יגידו מה בסך הכל עשיתי, דיברתי. כן, תראה מה משה רבינו דיבר אל הסלע. מה בסך הכל הוא עשה? דיבר, ותראה שהסלע הוציא מים. מה עשה משה רבינו? אומר חתם סופר, במקום לדבר אל הסלע מה עשה? היכה אותו. מה עכשיו אומרים עם ישראל? תשמע, הסלע לא מבין דיבורים. אתה יודע מה הוא מבין? מכות! זה מה שהוא מבין, מכות! ואז מה? עכשיו החזרת בחזרה. אני רציתי לתקן את מה שעשתה מרים בדיבור, ורוצה לתקן את כל מה שמדברים לשון הרע עושים, שמספרים לשון הרע, ואומרים מה בסך הכל עשיתי דיבור. אני אראה להם מהו כוח של דיבור! וכשאני אראה להם מה הכוח של דיבור, מה יהיה? הם יבינו מה יש לדיבור, הם יבינו מה שיש לדיבור! לא ידברו יותר לשון הרע. מה אתם עשיתם? הקיתם את הסלע. אומר החתם סופר. דע לך, שבאמת אדם בעל הלשון לא יודע מה כוח הדיבור שיש לו, בין טוב ובין אותיו. ולכן מתה מרים עכשיו על לשון הרע שדיברה על אחיה. וציווה גם למשה ואהרון שגם עליהם יהיה החטא של לשון הרע, שדיברה מרים, שדיברו אל הסלע, ויגרום הדיבור ההוא לפעול פעולה גדולה, להשקות תדה גדולה עם מקניהם. ועל ידי זה ילמדו ישראל מוסר שכוח הדיבור גדול מאוד, ויזהרו בלשונם מלדבר דבר שמשתמע מזה לשון בישה. ועל ידי זה ישבו בדד ושענן לעולם בארצם, ולא יחרב בית המקדש. והנה משה רבנו שיקה לסלע, אומר חתם סופר, אז יאמרו ישראל, מזה חזינן שהוא צריך משה רבנו תמיד בכל דיבור לעשות מעשה של הקאה, שמע מינה שבדיבור אין בו כלום, ולא ייזהרו בעצמה מן הדיבור של לשון הרע. ולכן בית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. אומר חתם סופר, ומה זה שנאת חינם? מה זה? לשון הרע. יוצא שמה? אם משה רבינו היה מדבר אל הסלע, לא היו מדברים לשון הרע. לא היו מדברים לשון הרע, אז בית המקדש השני לא נחרב. יוצא שמה שבית המקדש השני נחרב, זה בגלל שמשה רבינו דיבר, במקום לדבר אל הסלע, היכה את הסלע. מזה לא למדו עם ישראל מה הכוח שיש לדיבור. אם לא למדו מה הכוח שיש לדיבור, לכן נחרב הבית השני באבון של שנאת חינם. אומר לנו החתם סופר, מכאן אתה לומד. כמה נורא הדבון הזה של דיבור לשון הרע. מרים הנביאה דיברה במשה רבינו, אף על פי שהתכוונה לטובתו, כמו שאומר הרמב״ם, אנחנו בכל יום מזכירים, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. ללמד אותנו כמה כוח הדיבור היום ונורא, כמה כוח הדיבור הוא משמעותי, אילו משה רבינו היה מדבר אל הסלע, כמו שאומר הגאון מווילנה, המילה בסלע שתיקה בתרי. אם היה משה רבנו מדבר אל הסלע ולא מכה אותו, אז ממילא להשתיקה בתרי. לא היו מתנבים אלדד ומידד, משה מת ויהושע מכניס. נמצאים בחודש תמוד, אנחנו הולכים, השם יעזור שבעזרת השם לא נצטרך להתאבל על חורבן בית המקדש, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית המקדש בעזרת השם. אבל אנחנו נכנסים לחודש תמוד, חודש תמוד זו חודש שהראשי תיבות שלו זמני תשובה ומשמישים ובאים. בוודאי שכל אחד ואחד, כל מי שלא נבנה בית המקדש בימיו, כי לא נחרב בימיו, בוא כולנו נשמור על הפה שלנו, ויזכנו הקדוש ברוך הוא לראות בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.